שלום לכולם. השבת קראנו את פרשת ניצבים. פרשת ניצבים, וילך, האזינו, וזאת הברכה. כל הפרשות הללו הם בעצם יומו האחרון של משה רבנו, שעת פרידתו מעם ישראל, שבהם הוא מגיע לשיא כוחו, שיא גדולתו, הוא מעביר אותנו בברית. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. היום, אומר הזוהר הקדוש, יום ראש השנה, יש פה רמז לראש השנה, שבו אנחנו ניצבים כולנו לפני השם אלוקינו, מכוח זה שניצבנו כולנו אצל משה רבנו, ועברנו בברית השם אלוקינו, שהתחייבנו לחיות חיים של קודש, חיים של תורה, חיים של מצוות ומעשים טובים. דיברנו על כך שבשבוע שעבר, פרשת כי תבוא מסתיימת בעצם בכללות, במצב מאוד מאוד מורכב, שאנחנו לא מבינים איך לא הסתיימו הפרשות האלה, הפרשה הזו של הכללה, תכלה שנה וקללותיה, בדברי פיוס וריצוי. והנה, כמו שאמרנו, השבוע יש לנו המשך ישיר של סוגיית הכללות, ההתפייסות, כוח התשובה. אומרת לנו התורה בפרק למד, ויח יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך, והשבות האלה לבביך בכל הגויים אשר ידיחך השם אלוקיך שמה, ושבת עד השם אלוקיך, שמעת בקולו וכו'. ושב השם את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך, ומשם ייקחך. סליחה, ועוד ממשיכה פה התורה בהרחבה, ונתן השם אלוקיך את כל העלות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר ידפוך, ואתה תשוב ושמעת בקול השם אלוקיך וכו'. יש פה בפירוש דברי פיוס, דברי ריצוי, ראה נתתי לפניך את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, את הברכה ואת הכללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך, לאהבה את השם אלוקיך, לדבק בו, כי הוא חייך ואורך ימיך וכו'. ברור שהתורה מסיימת בזה את פרשת הברכה והכללה, ואומרת לנו בפירוש שבסופו של דבר מבטיחה לנו התורה שעתידים כל ישראל לעשות תשובה, ולשוב ולהתקבץ ולהתאחד ולהידבק בהשם יתברך בכל כוחם. וממילא כל הכללות יהפכו לברכה גדולה, לברכת התשובה, לברכת הדבקות, והכל יהיה בבחינת הפיכת הרע לטוב, הפיכת הכללה לברכה. זה כוחה של פרשת ניצבים, ההתייצבות לפני השם, העמידה לפני השם, כוח התשובה שהוא מתקן את הכל. אנחנו נמצאות בערב ראש השנה, ואני מבקשת להתייחס לנקודה אחת בקצרה. ראש השנה, כידוע, אומרת המשנה, 4 ראשי שנים הם. ראש השנה, א' בתשרי, ב1 בתשרי ראש השנה לשנים ולשמיטין וליובלות. ראש השנה, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. כלומר, אומרת לנו המשנה שראש השנה הוא יום הדין. למרות שבתורה המצווה היא מצוות זיכרון תרועה, יש מצווה לתקוע בשופר, החז"ל מחדשים לנו שראש השנה הוא יום הדין. ועוד אומרים לנו חכמים, 3 ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של צדיקים, אחד של בינונים, אחד של רשעים. צדיקים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים, רשעים נכתבים ונחתמים לאלתר למיתה, בינונים תלויים ועומדים עד ליום הכיפורים. הדברים ידועים ומפורסמים, שראש השנה לפי המסורת של חז"ל הוא יום דין, יום שבו אנחנו עומדים לפני השם, כל אחד ואחת מאיתנו עוברים לפניו, והוא שוקל ומודד, סופר ומונה את כל מעשינו לחיים טובים ולשלום. וידוע שראש השנה הוא באמת הקצבה של כל השפע של כל השנה. כל מה שצפוי לנו בשנה הקרובה נכתב בראש השנה. אנחנו מקבלות את כל סל השפע שלנו לשנה החדשה. ואומר הירושלמי שמצד אחד זה משהו טוטלי ומוחלט, ומצד שני זה כל כך בר שינוי. אומר הירושלמי
שאם בראש השנה נגזרה עלינו כמות מסוימת של גשמים, הכמות הזו לא תשתנה. אלא שאם זכו ישראל, הגשמים האלה ירדו בעיתם ובמקומות הנצרכים, ואם חלילה לא זכו, תרד אותה כמות, אבל שלא בעיתה ובמקומות שאינם נצרכים. זאת אומרת שאנחנו יכולים מכוח מעשינו להשפיע על השפע האלוקי, לא על הכמות שנגזרה, אבל בסופו של דבר על הברכה התמונה בו. וזה בעצם עיקר העיקרים, עיקר העניין פה זה הברכה שאנחנו מקבלים. אז בראש השנה הקדוש ברוך הוא קוצב לנו שפע, אבל אנחנו בכוח תפילתנו ותשובתנו יכולים לגרום לשפע הזה לגדול באיכות ובברכה, שזה באמת עיקר העניין, לקבל אותו בברכה גדולה, בזמן, במקום שנצרך. ואם אכן כך, שבאמת בראש השנה אנחנו מקבלים את כל השפע, את כל הברכה של כל השנה, הקדוש ברוך הוא דן אותנו, הרי שבראש השנה היינו צריכים לעשות שני דברים. א', לעמוד ולהתוודות. הקדוש ברוך הוא דן אותנו. זה הזמן להתנצל. הקדוש ברוך הוא שואל אותנו, מה יש לנו לומר? היינו באות ואומרות, חטאנו, אבינו, פשענו. דבר שני, היינו צריכים להכין רשימות אינסופיות של בקשות. זה היום לבקש בקשות. אם ביום הזה אנחנו מקבלים את כל השפע, היינו מתחילים למלא מחברות של בקשות לשפע וברכה. ואולי צריך גם לבוא ולומר שהיום הזה באמת היה צריך להיות יום, חס ושלום, יום קשה, יום דין, יום שבו באמת לא אוכלים, לא שותים, לובשים שחורים, מטטפים שחורים, כמו שאומר המדרש, ראו מה נפלאים מעשיה של אומה זו. שהיום הזה קדוש היום לאדוננו, יאכלו ממתקים, יאכלו משמנים, שתו ממתקים, פלא גדול. ועוד נוסיף ונאמר, שלא רק שבראש השנה אנחנו לא מתוודים, אנחנו לא מבקשים את כל בקשת השפע, אנחנו עושים משהו אחר לגמרי. הקדוש ברוך הוא בא ושואל כל אחת ואחת מאיתנו, מה יש לך לומר? הרי את כל הנסתרות והנגלות הוא יודע, הכל גלוי וידוע לפניו, הוא יודע מה עשינו בשנה שעברה הרבה הרבה יותר טוב מאיתנו. ואנחנו במקום לבוא ולהתנצל, במקום לבוא ולבקש, אנחנו באים ואומרים, השם הוא האלוקים. אנחנו ממליכים את המלך. אנחנו באות למשפט ואומרים, ריבונו של עולם, מה יש לך להגיד? אנחנו אומרים לו, ריבונו של עולם, אתה הוא מלכנו. והדבר כמובן תמוה ביותר. אלא שכאן אנחנו ניגשים לסוד הבנת מהותו של ראש השנה. בראש השנה, הקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב מאיתנו מה מצבנו. והוא אומר לנו, ואמרו לפניי בראש השנה, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי. ובמה? בשופר. אומר הקדוש ברוך הוא, נשאל אותך מה יש לך להגיד? תגידי מלכויות. מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הזיכרון. מה פשט? למה אנחנו אומרות את זה? למה אומרים את זה כל ישראל? בראש השנה שהקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו את מצבנו, ושואל אותנו מה יש לנו להגיד, אנחנו אומרים לו איפה אנחנו רוצות להיות. איפה אנחנו יודע יותר טוב מאיתנו. אנחנו אומרים ריבונו שלם, אני רוצה שתהיה מלכי ואלוקיי. אני רוצה להמליך אותך עליי. וממילא זה לא משנה מה עשיתי ומה לא עשיתי. אני רוצה להיות במקום גדול. אני רוצה להמליך את השם יתברך על החיים שלי. זה מה שיש לי להגיד. וממילא אני מבקשת עוד שנה טובה ומתוקה. כי איך אני אוכל למלא את השליחות שלי, את התפקיד שלי בעולם, אם אני אהיה טרודה חס ושלום בעניינים אחרים. אני רוצה להמליך אותך, אני רוצה לעשות שליחותך, אני רוצה להיות קודש קודשים, זה מה שיש לי להגיד. וממילא ריבונו של עולם, איך אני אעשה את זה אם לא תשפיע עלי שפע של ברכה? ואמרו לפניי בראש השנה מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי. מה יש להזכיר לזה שיודע את כל הנשכחות? אנחנו מזכירים לו ובעצם מזכירים לעצמנו שאנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב. זה מה שאנחנו מזכירים. שאנחנו מחוברים למסירות הנפש לעקדת יצחק, שאנחנו מחוברים לגודל של האבות, שאנחנו ממשיכים את האבות, ממשיכים את המשימה של האבות.
וממילא אנחנו צריכים שנה טובה ומבורכת, כי אנחנו במשימה גדולה, אנחנו צריכים לתקן את כל העולם כולו, צריכים לגאול את כל העולם כולו. וכל אחת בחיים שלה, במשימות שלה, היא חלק מהדבר הגדול הזה. זה מה שאנחנו מזכירים לעצמנו בראש השנה, שאנחנו חלק מגודל, חלק ממשימות עצומות, חלק מהמשימה הגדולה של תיקון העולם של בני אברהם, יצחק ויעקב. וממילא מלכויות תשתמליכוני עליכם, זיכרונות שיעלה זיכרונכם לפניי, ובמה בשופר. אנחנו משמיעים את כל השופר ומזכירים את המסירות נפש של אברהם אבינו ושל עקדת יצחק. אנחנו רוצים לעבוד את השם במסירות נפש גדולה, למסור את הנפש של המשימות שהוא נתן לנו, מתוך שאנחנו בנים של אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו מזכירים לעצמנו שקיבלנו את התורה ושמענו את כל השופר הולך וגדל מאוד במעמד הר סיני, ומתוך זה אנחנו הולכים לתקן את העולם. אנחנו מתחברים לנקודת הגודל של העולם המתוקן שלפני החטא. אנחנו אומרים ריבונו של עולם, פה אנחנו רוצים להיות, במקום הזה, זה לא משנה איפה אני עכשיו, פה אני רוצה להיות, וממילא אני מבקש ממך ריבונו של עולם, שתני שנה טובה ומתוקה, כדי לעשות את כל המשימות האלה. זה העניין של תפילת ראש השנה. זה העניין של לבוא לומר לריבונו של עולם איפה אני רוצה להיות. אני רוצה לכתוב את עצמי בספרן של צדיקים. אני רוצה לכתוב את עצמי בספר החיים. וממילא הקדוש ברוך הוא חותם על ידי ונותן לי עוד שנה טובה ומבורכת לעשות את כל המשימות האלה. מהמקום הזה באה התשובה. כשאני אומרת לריבונו של עולם כל מה שאני רוצה להיות באמת, אני לא יכולה להישאר בבגדיי מלוכלכים. כשאני מתחייבת להיות חלק מהצוות של המלך, אני מוכרחה לבוא בבגדים הראויים לארמון, וממילא אני עושה תשובה, ומתנקה, ומתאהרת, ומתקדשת, לקראת היום הקדוש, יום הכיפורים, כדי באמת להזדכך ולהתקדש, ולזכות לעוד שנה גדולה, מלאת משימות, מלאת ברכה, מלאת שמחות, מלאת הצלחה, מלאת ישועות, מלאת בריאות, מלאת נחת. זה מה שאנחנו עושים בראש השנה. אנחנו אומרים לריבונו של עולם איפה אנחנו רוצים להיות, וריבונו של עולם חותם על ידינו, ונותן לנו עוד שפע של ברכה והצלחה. אנחנו אומרים לריבונו של עולם, אנחנו רוצים להיות חלק מספר החיים, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום, ואין חיים אל התורה. אנחנו רוצים חיים של גודל, חיים של קודש, חיים של תורה, חיים של גדלות, והקדוש ברוך הוא מסכים על ידינו, ומברך אותנו בכל מיל דמיטב. יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידינו, שנתברך ונכתב ונחתם לאלתר לחיים טובים ולשלום בספרן של צדיקים גמורים, ונזכה לשנה טובה ומבורכת של בשורות טובות, של שמחות, של ישועות, של נחמות, של בריאות, של ברכה ושל הצלחה. ימלא השם כל משאלות לבכן לטובה.